יאיר אלטמן כתבנו, אתה מפרסם הערב לראשונה את המספרים העומדים מאחורי המגמה. כן, מגי, מנתונים שהגיעו לידינו עולה שהמשטרה מתחילת השנה ועד אוגוסט האחרון פתחה ב-105 תיקי חקירה כנגד נתינים זרים בעבירות אלימות קשות, אבל רק כ-13 מהם הובשלו בסופו של דבר לכתבי אישום. מדובר בין היתר בעבירות של אלימות כמו שוד, דקירות, סמים ועבירות מין, ואולי המקרה הקשה מכולם היה המקרה של רצח נתין אריתראי מתנגד המשטר שהיה במאי האחרון בשכונת התקווה בתל אביב. המשטרה מיד לאחר המקרה ביצעה חקירה מאומצת ועצרה 3 חשודים שנראו מסתובבים בזמן הרצח כשהם רעולים פנים וחמושים בסכינים וגרזנים. היא גם העבירה לבית המשפט מידע מודיעיני שקושר אותם לחשדות, אך בית המשפט החליט לשחרר אותם. המשטרה לא ויתרה ובעצם ערערה על ההחלטה הזאת, וגם הערעור הזה נדחה. וממסמך פנימי של המשטרה שהגיע לידינו עולה ביקורת קשה על התנהלות בתי המשפט בנושא, וכך נכתב במסמך: המסר לעבריינים הוא כי מותר להסתובב עם סכינים וכלי תקיפה. העובדה שרואים את החשודים לאחר ימים מועטים בלבד מסתובבים שוב בשטח מעבירה מסר ברור כי אין דין ואין דיין. שחרורי הנאשמים ישירות לשטח פוגעים מהותית לא רק באפקט ההרתעה של מערכת האכיפה אלא גם בפעילות המשטרתית, ובכך גורמים לתסכול רב בקרב השוטרים. ורק נגיד שמהשר לביטחון לאומי איתמר בן גביר נמסר לנו בתגובה: המשטרה מיישמת את מדיניותי, נלחמת ומשקיעה מאמצים למען ביטחון אזרחי ישראל ומאבק מסתננים, אך בתי המשפט מנהלים מדיניות מקלה הפוגעת במאבק הזה ובאזרחי ישראל. יאיר, תודה רבה.